אבל היינו מצפים שבמשנה זה יהיה בסדר קודשים, התקציב של בית המקדש. אז תגידו, המשנה, גם קורבן פסח נמצא במועד, כי זה על סדר השנה, זה לפי התאריכים. טוב, הרמב״ם ספר מאוד מסודר, קורבן פסח הוא שם בקורבנות. הלכות שקלים בספר זמנים. הרמב״ם הוא קטלוג, אין, מה זה עושה בסדר זמנים? אבל עוד יותר מעניין שכשקוראים גם במשנות, אבל ברמב״ם זה מודגש, יש ארבעה פרקים בהלכות שקלים. העניין של מה עושים עם השקלים זה רק בפרק ד'. שלושה פרקים זה קודם כל תביא שקלים. מי שמסתכל בספר המצוות של הרמב״ם, גם בספר המצוות הארוך... מתקדם למדרגות, אם אתם רוצים. כן. נשאו כקבוצה אחת, ולא כולם מתקדמים. כאילו... כן, כן. כמה לא מתקדמים? כמה? אמרת לי שתי אנשים נשארו חמש. חמש זה עוד חמש. משה נשארו לשם, אותו... חמש. כן. אז... גם בספר המצוות שהרמב"ם מגדיר את המצווה, הוא בכלל לא מזכיר שזה קשור לקורבנות. אני מסיים את המשפט, הם ביקשו. הוא לא מזכיר שזה קשור לקורבנות ולבית המקדש. משמעות הדבר, וגם בפסוקים זה יושב טוב, קודם כל המצווה היא לתת. מה זה אומר לתת? נתינה כי שלך הכל ומידך נתנו לך. קודם כל לתת, כמו שדרך, זה פסוק אצל דוד המלך, כשהוא עושה את המקבית, הוא מדבר קודם כל על עצם הרעיון, לתת לקדוש ברוך הוא, הוא נתן לך, תן לו. מה עושים? איך נותנים לקדוש ברוך הוא? בית להשם, קורבנות להשם, כל זה מביא לידי ביטוי, אבל בעצם מה שנדרש מאיתנו זה לתת להשם, באופן מופשט קודם כל. אחרי זה כדי לעשות את זה קונקרטי. גם העלייה שלנו לכאן, אנחנו בעצם רוצים להתקרב, ככל שאפשר. השאיפה היא שזה גם יישב על כלים קונקרטיים, על מצוות מעשיות, אבל זה, כל זה כדי להביא לידי ביטוי את הרצון שלנו להתקרב ולתת, ויקחו לי תרומה, קודם כל לתת. מה נעשה עם זה? נמצא את הפתרון. אז את כוחות הנפש גם כן אנחנו נותנים, ונזכה שכוחות הנפש האלה יוכוונו באמת לו ועשו למקדש. אמן.